אחים ואחיות יקרים, ערב שבת שלום ומבורך, פרשת מקץ. ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם. יוסף הצדיק יושב בכלא המצרי 12 שנה. אתם יודעים, אנחנו עכשיו לצערנו מקבלים עדויות מאנשים שהיו סך הכל שזה כמו נצח, שזה היום ונורא 52-56 יום בכלא, בשבי הנורא של החמאס, מתחת לאדמה. מה עבר עליהם ב-50 יום האלה? רבותי, יוסף הצדיק נמצא בכלא המצרי, שזה חפירה באדמה עמוקה, עם עכברים וחולדות ועם כל מרים בישין, במשך 12 שנה. 12 שנה, בלי שמישהו יבוא להתעניין בו, אין סוכנות, אין אף אחד שיתעניין בו, אבא שלו לא יודע איפה הוא, אף אחד לא יודע ממנו. במציאות הוא היה אמור להירכב שם. הוא לא מעניין אף אחד. נער, עברי, עבד. את מי הוא מעניין? אבל יוסף נשאר בתומתו, באמונתו השלמה בבורא יתברך, לא הסיר רגע את ביטחונו מהבורא יתברך. והמדרש אומר על הפסוק, קץ שם לחושך. זה מה שכתוב, ויהי מקץ. קץ שם לחושך, שלכל חושך אחים ואחיות יקרים, תדעו לכם, יש קץ. גם אם יש חושך, גם אם יש תקופה קשה בר מינן, שלא תבוא ולא תהיה. כמו עכשיו, הרבה אנשים חלילה מיואשים, מאבדים תקווה, מאבדים אמונה, מאבדים ביטחון, חלילה לנו. צריכים לדעת רבותיי שבסוף החושך, בסוף הלילה, יש עלות השחר, יש נצח חמה. ואז עד נכון היום, עד שמגיעים לחצות היום שהשמש חמה עומדת בראש כל אדם, איזה אור, איזה יופי, איזה יופי. רבותיי, צריכים לחיות בביטחון ואמונה גמורה בבורא יתברך, ולדעת שכל מאן דעביד רחמנא לטבעי. בסופו של דבר, הכל יהיה לטובה. אנחנו בפתחה של גאולה בעזרת השם יתברך. פללים שזה יהיה ברחמים. אבל בינתיים עוברים מה שעוברים. ויודעים אנו בטוחים וסמוכים על חסדו של הקדוש ברוך הוא, על חסדיו של הבורא יתברך. בעזרת השם הכל יתהפך לטובה ולברכה. לכן על כולנו, בראש ובראשונה, להיות באמונה ברורה ושלמה בבורא יתברך, בביטחון גמור ושלם, ועם הרבה תפילות. ובעזרת השם, ברור למציא אותנו מאפלה לאורה, משעבוד לגאולה, ובקרוב בעזרת השם נרקוד ונשמח על פדותם וגאולתם של ישראל, בגאולה השלמה, שיבוא משיח צדקנו, בני לבית המקדש, נזכה בעזרת השם יתברך לכל הטובות, אמן כן יהי רצון, חזקו ונצאו שבת שלום וברכה.